ממשלה שתקום, תהיה ממשלה ימנית במלוא מובן המילה, וחס וחלילה לא תתבסס על ערבים בשום צורה שהיא. אני רוצה להתייחס לנקודה מה המשמעות של ההתיישבות ושל המבצע הגדול הזה ושל התוכנית הגדולה של הקמת יישובים בתוך השינוי הפוליטי שחל עכשיו. אני חושבת שהדברים הם לטובה, מכיוון שיש עכשיו אפשרות להעמיד דרישה ברורה וחזקה וחד משמעית לפני הממשלה שתקום. מארץ ישראל צומח הכל, גם ההכרעה בבחירות, וראינו את זה ב-2015, ואנחנו נראה את זה בעזרת השם גם השנה. רק שצריך את הכוח של כולכם כדי להבהיר שהכל נובע מכוחה של ארץ ישראל. עוד יישוב ועוד יישוב. זה לא ביידן וזה לא אירופה, זה לא ערבים וזה לא שמאל. זה אתם. ולכן ההתגייסות של ההמונים לקראת עליות גדולות ליישובים חדשים, יש לה השלכות ישירות על תוצאות טובות של הבחירות. קראתי הבוקר שיש טקו. כדי שלא יהיה טקו בימין ובשמאל, אלא יהיה יתרון ברור לימין, אתם, אנחנו חייבים לשנס מותניים ולגייס את כל עם ישראל לחיזוק ההתיישבות בכל מרחבי ארץ ישראל. תודה רבה, בהצלחה, ובעזרת השם, נעשה ונצליח.